סשה ארגוב. מה זה אבא של זוהר? לא ממש. תבדוק בסוף, אמרו לו שם איזה דיסק שקיבלתי בתחנן דרק. הנה, מה זה? ריטה, שימו את זה. ריטה, שימו בחתונה שלך. יואו, כמה קוקסינל בן אדם יכול להיות, תגיד. איפה אני אראה לך כמה קוקסינל בן אדם יכול להיות? או, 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 טוב, אמרתי לך, אני לא בקטע שלך, די. כן. או, הנה, מסעתי משהו. מזרח תיכון חדש, אופה. אם אני ואת היינו נולדים בג'ונגל במקום שאי אפשר למצוא אותו בגוגל פשוט מבודדים מהעולם עמוק בתוך היערות של אפריקה אם כמוצא יד היו לוכדות אותי עיניים